אני לא מבינה, מה, לא שמעתם שיש היום מסיבה בארץ הריקודים? תקשיבו, זאת המסיבה הכי טובה בעיר. יאללה, בנות, בואו נלך. בנות. בנות? אוי לא. בנות? תופיפי? אני רוצה לראות את כולם מוחאים כפיים, קדימה, גבוה. גבוה, גבוה. ואם אתם מכירים את השיר, אז תשירו איתי. אם הייתם אותי שואלים מה עדיף להיות, קטנים או גדולים, יש תשובה אחת לי בראש. כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש, לשחק במחבואים, לאכול ים ממתקים, ממש כמו בימים שהיינו ילדים, לבנות לי רכבות ומגדל של קוביות, כמו פיטר פן צעיר לנצח להיות. בוא נראה מי יצליח לא להתבלבל. קדימה, בוא נראה. בארץ הבלבולים, בארץ הבלבולים, אומרים שלום עם הרגל, במקום שרוכים קושרים בחבל. כשמישהו מדבר מקשיבים עם השפתיים, כשהולכים לישון פוקחים עיניים, חולצים את הנעל ושמים על הכתף, רוקדים איתה סלואו, יואו איזה כיף. עכשיו כולם מחזיקים אצבעות, חזק חזק חזק, שאני אגיע לארץ הממתקים. מוכנים? מה, אתם מוכנים? קדימה, 3, 4, ו... אלוקים שלי, רציתי שתדע, חלום שחלמתי בלילה במיטה, ובחלום ראיתי מלאך משמיים בא אליי ואמר לי כך. באתי משמיים, עברתי נדודים, לשאת ברכת שלום לכל הילדים, לשאת ברכת שלום לכל הילדים. 3, 4, מוכנים מקצב ראשון. בום, טק, בום, בום, טק, בום, טק, בום, בום, טק, יופי, בום, טק, בום, בום, טק, בום, טק, עוד פעם. בום, טק, בום, בום, טק, בום, טק, בום, בום, טק. ברוכים הבאים לארץ הממתקים! איזה יופי! מצאתם אותם? אז תצעקו להם, תופיפי! תופיפי! טופלה, איזה כיף! יואו, מצאתי אותה! יואו, חברות יפות שלי! ילדים תכירו, זאת תופיפי וזאת טופלה. חשבתי שהלכתם לי לאיבוד. אני רוצה רגע, מה באמת? יש פה בתיק הזה הפתעה לכל הילדים. יש לך אחד, ויש גם לך אחד. זה סוכריה טופי כמו טופי.